כן, אוי אוי. משהו פה לא בסדר. גם לי יש ידיים. אנחנו משלמים את זה ושולחים את זה לנורי. היי! זה אסור! לעשות דברים כאלה. איפה האדם לא בנוי לזה? כל פעם שקרן ורני נפגשים, אז היא עושה ככה ועושה ככה. ואז הם נפגשים באמצע, ועושים אחד דרך השני. אי אפשר. עכשיו אני אמורה לערבב הכל. זה פשוט לא... עכשיו כן. אורי תסביר. למה לערבב הכל? אז זהו, אז... ואז כל אחד מקבל לא סודי כשהוא 5? אני גם חשב. צריך לחלק את כולם. זה לא הגיוני. למה אולי אתה עושים עושה את את זה. זה קורה. מה, שהבוהן... וואי, אני לא זוכר. שמה? זאת לגמרי האצבע שלך. מה? רגע. וואי, אתה ממש טוב בזה. הוא מעלה את זה חודשים. עוד דפה. עוד פעם. תזרוק עליי מטבע או משהו. זה מפצה את איפה הלימון. המטבע? כן, זה מפצה על הלימון. בוא נזרוק. זרוק עליו דיאז, זרוק עליו דיאז. רוצה שאני אלמד אותך טריק עם הידיים שאתה יכול לעשות בעצמך? תלחץ על היד שלך ככה כשהיא ב-90 מעלות. שם החלק השני. תעשה את זה. ועכשיו תנסה לעשות אגרוף. תלחץ, תפוקח, תנסה לעשות זה אגרוף. יד עקומה. אני כנראה לא לוחץ. איך אתה מרוצה? וואו, טריק. תקפל את העמודה. תביא את ספר העצבים הגדול. ככה? לא, תביא את תעשה ספר ככה עם העצבים העמודה. הגדול. לא, בלי לקפל. זה הספר הגדול ההוא שם. חגי, תעשה מטבע. את הכלב ים האוטיסט. כן, ואז כולם יחכו אותך אחרי זה. אתה תראה. וואו. אוקיי, הנה, אתה רואה עכשיו... אני לא מצליח אבל. אני יודע לעשות ככה רק. לא. היי, זה די חזק. לא, זה לא מגיע.